מטרה, קוראים למצווה הזאת מתנת העניים. יש בתורה הרבה מתנות לעניים, ופה יש רשימה. עכשיו למדנו את זה במצוות עשה, וכאן הרמב"ם מלמד אותנו שיש גם איסור לא תעשה. יש גם עשה ולא תעשה, ושתי המצוות האלה, הלא תעשה ועשה, קשורות אחת בשנייה. קוראים לזה לאו הניתק לעשה. מה הכוונה רב הניתק לעשה? למדנו את זה כבר כמה פעמים, חברים. מה זה נקרא? מה היא מצווה לאו הניתק לעשה? לא יודעים? לא יודעים מה זה מצווה לאו הניתק לעשה? יפה יצחק, זה איסור שיש לו תקנה. איך אתה מתקן את האיסור? על ידי העשה. ולכן יש לנו כלל, לאו הניתק לעשה לא לוקים עליו. אין איסור, אין עונש מלכות על איסור שאפשר לתקן אותו. למה? כי אפשר לתקן אותו. ומכיוון שאפשר לתקן אותו, אז למה אתה לא יכול להעניש את הבן אדם? כי הבן אדם, מה יגיד? למה אתה מעניש אותי? אני אתקן את זה. איך תתקן? על ידי המצווה. אז מה היא המצווה? אם האדם עבר על האיסור, והוא קצר את כל השדה, או כתב את כל הפירות, ממה שהוא קצר, או ממה שהוא כתב, הוא ישיר שיעור פאה לעניים. אחרי שהוא קצר, אחרי שהוא כתב, הוא ישיר שיעור פאה לעניים. מצווה זאת דאורייתא בארץ ישראל, דרבנן בחוץ לארץ. כן. מה זה שיעור, שיעור פאה? באחוזים? מה אנחנו אומרים כל בוקר? אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביקורים. לא, ברגע שנגיד שהוא שכח או שהוא בטעות אסף את הכל, על מהו השיעור? לא, מן התורה, מה שהזכרתי עכשיו, אתה שואל שאלה טובה, מה שהזכרתי עכשיו, אנחנו אומרים את זה כל בוקר, אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה וביקורים וכו' וכו', נכון? אומרים את זה. זאת אומרת, מן התורה אין שיעור לפאה. כמה אתה צריך להשאיר? כלשהו. כלשהו. בדיוק כמו מן התורה אין שיעור לתרומה. אין שיעור לתרומה. כמה אתה צריך להשאיר? לתת, להפריש, סליחה, להפריש לכהן? כלשהו. החמים קבעו אחד מחמישים. אחד מחמישים. אם כן, אנחנו עכשיו הסברנו מה זה לאו, אני אתק לעשה. אז בואו נקרא את זה עוד פעם. כי זה אחד ממצוות התלויות בארץ. יש מצוות התלויות בארץ. ואחד מן כל המצוות האלה הן מצוות התלויות בארץ. כלומר, התורה חייבה אותנו במצוות האלה, מתי? כשאנחנו בארץ ישראל. כשאנחנו לא בארץ, אז מצוות האלה... אין לנו את החיים. אתה לא אמור להחזיק שדה בחוץ לארץ. אם החזקת שדה בחוץ לארץ, אז זה דרבנן. אורלה למשל זה כן? נכון, זה שאלה, זה שאלה. אורלה דאורייתא, השאלה אם אורלה זה מצווה נקראת מצווה תלויה בארץ. זאת שאלה. מכל מקום פאה זה מצווה תלויה בארץ. ברור. ברור שהיום צריך לקיים את זה, את המצוות האלה. ברור שהיום צריך לקיים מצוות מתנות לעניים. אני יודע שבקיבוצים הדתיים מקיימים את זה. מקיימים את המצוות האלה. ברור. לא הבנתי איך הוא מתקן. על ידי, נגיד, אדם קוצר את השדה שלו, הוא קוצר, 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 קוצר. אומרים לו, עצור! תשאיר את הפאה, פאה זה בינה. תעצור, אל תקצור. לא שומע. קוצר, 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 קוצר. אומרים לו, מה עשית? היה אסור לך לקצור. לא ידעתי, שכחתי מה שאתה רוצה. בסדר? אבל עכשיו הוא חוזר בתשובה.
כן. אז מה אומרים לו? מה שפה היית צריך להשאיר לא קצור, העניים היו צריכים לבוא לקצור, אתה קצרת? תשאיר את זה פה. אתה משאיר, אתה לא לוקח. וכשאתה לוקח, בא עני, ובמקום שהוא יקצור, אתה קצרת בשבילו, תשאיר. הוא אומר, אני לא השארתי. לא השארתי, לקחתי את הכל. מה אומרים? עד 50. בואו נעשה חשבון, כמה היית צריך מן התורה. כמה היית צריך להשאיר, בסדר? ועכשיו אני אומר, בוא תביא לי את החזרה, את מה שאתה כתבת, את מה שאתה קצרת. ככה הוא מתקן. אה, לחפה זה כדי לא לרש את העניים? כן. זה אחד מן הדברים. זה אחד מן המטרות. אז אומר לנו הרמב״ם, עוד פעם, לא נשכח. את מצוות תעשה של פאה כבר למדנו. כאן אנחנו בלא תעשה. הזרע שהוזרנו מלקצור כל הזרוע. אסור לגזור כל הזרוע. אלא יניח ממנו שארית לעניים בפיית השדה. הכוונה בקצה השדה. עכשיו זה לא חייב להיות דווקא בפאה, אבל פינה, הכוונה, לא פינה חייב. חייב, יכול להיות גם פה. העיקר שזה יהיה בקצה, והוא אמרו יתעלה, מאיפה לומדים את זה? כי כתוב, לא תחלך פאת שדך בקוצרך. כלומר, כשאתה קוצר, אל תחלה את הכל, לחלות זה לגמור. ולאו זה ניתק לעשה. לפי שאם עבר וקצר כל הזרוע, ייתן לעניים כשיעור הפאה מן הקציר. אם הוא בכל זאת עשה את זה, אומרים לו, אז תיתן, תיתן להם. והוא אומרו יתעלה, לעני ולגר, תעזוב אותה. למה לגר? אין לו שדה, אין לו נחלה, יפה מאוד. הגרים לא, כי הם לא מקבלים שדה ונחלה, אז אומרים, בסדר, אבל תיתן להם. למשל, המגילה, הודענו השבוע שבעזרת השם כשנחזור ללימודים באלול נלמד מגילה רות. מה אנחנו רואים שרות עושה? מה היא עושה? זה מגילת רות, זה הסיפור הקלאסי של ארץ ישראל. נעמי ורות חזו משדה מואב, עניות, אין להם קול. נעמי ענייה, רות גיורת צדקת, אין מה לאכול. מה אומרת נעמי לרות? לכי לשדה של בועז, הוא קרוב משפחה, לא יזרקו אותך החוצה. שאגב הנביאים צעקו על זה שעלו, לא היו משאירים לעניים את המתנות שהיו מגיעות להם. אז רות מגיעה לשדה של בועז, והיא מתחילה ללקט, זה עוד מצווה. אבל פה יש לנו אחת מן המצוות שנקראת מצוות פאה. היא בדיוק העניין הזה, בדיוק הזה, בדיוק המצווה, שאסור לקצור את כל השדה, או לקטוף את כל הפירות. לפי שאם עבר וקצר כל הזרוע, ייתן לעניים כשיעור הפאה מן הקציר. והוא אומרו יתעלה, לעני ולגר, תעזוב אותם. כמו שביארנו במצוות תעשה, במצוות תעשה הסברנו שיש מצווה לתת. פה אנחנו לומדים שאסור לקצור. והפאה חובה גם לאילן, כמו שהיא חובה לשדה. ומצווה זו חובה מן התורה בארץ ישראל בלבד. ודווקא המצווה הזאת בארץ ישראל. וכבר נתבררו דיני מצווה זו במסכתה שחוברה לה. יש מסכת פאה. עכשיו, בתלמוד הבבלי יש רק משניות. אין גמרא בתלמוד הבבלי על מסכת פאה. למה? כי זה לא בארץ ישראל. אבל בתלמוד הירושלמי יש מסכת פאה. אבל יש מה כתוב שמה על שטיינזץ כחול?
כתוב שם שתן זץ כחול? ירושלמי. מסכת פאה, תלמוד ירושלמי. הנה, בבקשה. תלמוד ירושלמי, מסכת פאה. אבל יש מסכתות בבבלי גם שקשורים לארץ ישראל, או בית המקדש? זאת שאלה, באמת פעם דיברתי על זה פה. דיברתי על הנושא הזה פה. איך יכול להיות שבתלמוד הבבלי יש מסכתות שקשורות לעבודת בית המקדש? מה פתאום? כמו שעכשיו בדף היומי זה מסכת זבחי, מסכת מנחות. מה זה קשור? מה זה קשור לתלמוד הבבלי? מסכת זבחי? אז יש שני תירוצים פשוטים, זה מה שיהודה שואל. תירוץ אחד פשוט, שעלו לרגל מבבל לארץ ישראל, בזמן שבית המקדש היה קיים, ובגלל זה דוחים את בקשת הגשמים לזין בחשוון. ולא מתחילים לבקש גשמים ביום האחרון של סוכות. ויש תירוץ נוסף, שלא נשכח גם בבבל את ארץ ישראל. כלומר שבחוץ לארץ עדיין נלמד דברים שקשורים לבית המקדש, זה קשור בדיוק לימים האלה. שעל ידי שלמדו הלכות בית המקדש, אז זה היהודים 2000 שנה, אין בית המקדש, אבל על מה מדברים בבית המדרש ובישיבס? על מה מדברים? על בית המקדש. אין בית המקדש, אין, אבל אנחנו לומדים הלכות קורבנות, שלא נשכח. רש י' א', העזרה שהוזרנו מלקחת השיבולים הנופלות בשעת הקצירה, אלא יהונחו, כלומר יישארו לעניים. הנה עוד מתנה ממתנות העניים. איך קוראים למזווה הזאת? לקט. והוא אומרו יתעלה ולקט קצירך לא תלקט. וגם זה ניתק לעשה, כמו שביארנו בפאה. כלומר, גם זה לא תעשה שניתק לעשה. שאם לא ישירו את השיבולים בשדה, יבוא עני ותיתן לו, למרות שאספת שיבולים שהיית צריך להשיר. על המצווה הזאת מדברים במגילת רות. על המצווה הזאת, שרות הייתה הולכת ולוקחת שיבולים כדי להביא לנעמי שיהיה להם לחם, קמח ולחם. זה גם מצוות לא תעשה, הניתק לעשה, וגם ניתק לעשה, כמו שביארנו פאה, וכבר נתבררו דיני מצווה זו במסכת פאה. גם המצווה הזאת היא כתובה במסכת פאה. עכשיו, לא כל כמות של שיבולים. אומר לנו, תסתכלו רבותיי, בהערה רש כף בית, והוא שנפלו אחת או שתיים. אבל אם נפלו שלא בבת אחת, אינן לקט. כלומר, בזמן שאדם קוצר, איך הוא עושה את זה? הוא לוקח את השיבולים, יש לו מגל, פוסי, לאלה ש... נשארו עם רש"י בצרפת, פוסי. ועכשיו הוא קוצר, ואז מן היד שלו נופלת שיבולת אחת או שתיים, אסור לו לקחת. אבל אם נפלו לו יותר מאחת או שתיים, הוא יכול להרים. רק אחת, שתיים, לא מרים. תשאיר, יבוא אני אחריך, ייקח. עכשיו ייקח מפה אחת שתיים, ייקח מפה אחת שתיים, ייקח מפה אחת שתיים, בסוף יהיה לא מספיק כדי לעשות לחם. זה נקרא, המצווה הזאת נקראת מצוות לקט. עכשיו זה מצוות תעשה ולא תעשה. תעשה להשאיר, לא תעשה, לא לקחת. ואם לקחת, תתקן. לכן זה נקרא לא תעשה, אני תק לעשה. ברור? יפה. הנה, עכשיו הרמב״ם אם כן עוסק במתנות עניים. נעבור למצווה רשיות ב', העזרה שהוזרנו מלחלות את הכרם
בשעת בצירתו, והוא אומרו יתעלה וחרמך לא תעולל, אלא יונחו אשכולות אדומים לקצוות לעניים, אבל אין דבר זה בשאר האילנות ואפילו הדומים לקרן, לפי שהעזרה באומרו כי תחבוט זיתך לא תפאר אחריך, כי שלא ייקח את השכחה, ומן הזית נלמד הדין בשכחה לשאר אילנות, וגם זה ניתק לעשה וכבר נתבעו את דיני מזרזו במסכת פאה. איך קוראים למצווה הזאת? למצווה הזאת יש שם. איך קוראים למצווה הזאת? למצווה הזאת יש שם, קוראים לה עוללות. מה זה עוללות? מה זה המצווה הזאת? כשאתה הולך לקטוף ענבים בעברית, קוראים לזה בציר. ככה קוראים לזה בעברית. לכל סוג של פירות יש שם אחר. כבר אמרתי את זה פה במסגרת האולפן המתקדם. במסגרת האולפן המתקדם אמרנו שטבוע זה קציר, אמרנו שזיתים זה מסיק, אמרנו שענבים זה בציר, אמרנו שתאנים זה גדיד, אנחנו... סליחה, טעיתי. אמרתי שתאנים זה קיץ, אמרנו שתמרים זה גדיד, ככה קוראים לזה, גדיד, גדיד התמרים, התאנים זה קיץ, כמו שם התקופה, העונה, הקיץ. אם כן, רבותיי, באופן כללי, הנה אנחנו עכשיו עסוקים בבציר. עכשיו, כשאתה בא ואתה קוצר את האשכולות, קוראים לזה בציר, אם האשכול הוא לא שלם, ואתם יודעים מה זה אשכול שלם, רואים את המרגלים, רואים את הצורה של האשכול, זה הסמל של המורה דרך. משרד התיירות. משרד התיירות. רואים שני אנשים עם אשכול ענבים. האשכול צריך להיות שלם, בכתף ובנטף. זה כבר כיתה נוספת באולפן. זה כבר יותר מתקדם באולפן. הכתף זה החלק הזה של האשכול, שהוא שלם. הנטף זה החלק הזה של האשכול שהוא שלם. אז האשכול יש לנו צורה של משולש, נכון? ארוך כזה. אם האשכול הוא לא שלם, לא לוקחים אותו, אלא משאירים אותו לעניים. זה נקרא דין עוללות. הכוונה, אשכול לא שלם. זה האיסור שכתוב פה. האיסור הזה הוא קיים רק בענבים, מיוחד לענבים, שאתה, כשאתה בא לבצור את הענבים, את הכרם, אתה בוצר רק את האשכולות השלמים. הלא שלמים תשאיר לעניים שיבואו ויקחו, וככה יהיה להם יין לקידוש ולהבדלה ולעוד שמחות, לברית מילה ולפדיון הבן. בקיצור, זה דין מיוחד בענבים, הדין הזה, זה מה שהוא מסביר לנו פה הרמב״ם. העזרה שעוזרנו מלחלות את הכרם בשעת בצירתו, כלומר שלא לקחת את הכל, לא לבצור את העוללות, לא לקחת את הכל. והוא אומרו יתעלה, מאיפה אנחנו לומדים את זה? וחרמך לא תעולל, לא תיקח את העוללות, אלא יונחו האשכולות הדומים לקצוות. הדומים לקצוות. עכשיו על זה יש הרבה פירושים, יש הרבה הסברים. אני נתתי לכם את ההגדרה באופן כללי. לא שלם בכתף, לא שלם בנטף. בסדר? גם וגם או... מה? גם וגם, גם... גם ו... כן. מה, אתה שואל אם... אם יחלט, לא שלם במידה אחת. או.
אבל אין דבר זה בשאר האילנות. האיסור הזה, כן, הוא לא בשאר האילנות. והרמב"ן חולק. תסתכלו ברש כף וב. עכשיו, זה מאוד שאלה מאוד גדולה. כי מה זה אומר בשאר האילנות? בשאר האילנות אין אשכולות? אבל הרמב״ם אצלו זה מאוד ברור, זה הדין הזה הוא רק בענבים, ואפילו אם יש עצים שהם דומים לכרם, אין בהם את הדין הזה לפי הרמב״ם של עוללות. לפי שהעזרה, עכשיו אתה בוא תגיד, אבל מצאנו לגבי עצים אחרים, מה מצאנו? כי תחבוט זיתך, לא תפאר אחריך. מה הפסוק הזה בא להגיד לגבי זיתים? אומר הרמב״ם, הפסוק הזה הוא לא מדבר על עוללות, הוא מדבר על שכחה. מה זה שכחה? אנחנו יודעים שכשאדם קוצר את השדה, הוא עושה מן השיבולים עומרים, דז'רב, לאלה שנשארו בצרפת עם ראשי, דז'רב. בסדר? קוראים לזה עומרים. עכשיו, אם אדם הכין, מה הוא, אז מה היו עושים? קוצרים, קוצרים, קוצרים. אך כך מישהו היה בא, לוקח את כל השיבולים, קושר ביחד. בסדר? כך היה בא מישהו, אוסף את הכל. שכחת, אל תיקח. שכחת אחד, אל תיקח. תשאיר. עכשיו, הדין הזה הוא נוהג לא רק בקציר, הוא נוהג רק ב... הוא נוהג גם ב... לא רק בקציר, אלא נוהג גם בעצים. בכל העצים יש גם שכחה. מה הכוונה? הרבה פעמים זה קורה. הבעל הבית אמר, אתה עושה את כל השורה הזאת. אחר כך הוא לוקח פועל, אומר לו, אתה עושה את כל השורה הזאת. הוא לוקח עוד פועל, אומר, אתה עושה את כל השורה הזאת. פועל עובד, עובד עייף, שכח עץ. בסדר? שכח עץ. לא הלך וכתב. אומרים, שכרת? אדוני, אל תיקח. תשאיר את זה לה... עניים. יש הרבה מתנות עניים. אחד מן המתנות של העניים, שכחה. פעל, לקט, שכחה. הנה, זה השמות. עכשיו, בענבים, עוללות. זה מה שאנחנו היום לומדים, מה הם מתנות עניים. וגם בזה, בעוללות, יש לא תעשה, אני תק לעשה. לא תעשה, אני תק לעשה. לקחת העוללות, תהית. תיתן עכשיו לעניים את העוללות שלקחת. עכשיו, יש עוד מצווה בענבים. מהי המצווה? רש י' ג' העזרה שהוזרנו מלאסוף את הגרגירים הנופלים מן הכרם בשעת בצירתו, אלא יונחו לעניים, והוא אמרו, ופרת כרמך לא תלכד, וגם זה ניתק לעשה. וכבר נדברו דיני מצווה זו בפר. עכשיו, מה זה המצווה הזאת? אנחנו למדנו שבענבים יש לנו דין עוללות. זה אשכולות שהם לא שלמים בכתף ובנטף. עכשיו אנחנו לומדים שיש עוד דין בענבים. כשאתה לוקח אשכולות, בוצר אותם, הרבה פעמים מן האשכול נופל ענב אחד או שניים. תוך כדי שאתה תופס את האשכול, נופל. בבית, אם אתם קוראים ענבים, קונים ענבים, תראו שאתם מקבלים גם ענבים בודדים. הענבים הבודדים האלה, הם נקראים, יש להם שם בתורה, פרט. מאיפה המילה הזאת פרט? פרט. פרט. דבר פרטי, הוא פרט, הוא אחד. בסדר? זה עוד התקדמות באולפן. פרט. בסדר? קוראים לזה פרט. יש מצווה במתנות עניים, נקראת פרט. נפל לך גרגיר, נפל לך ענב, אל תיקח. יבוא עני ויקח. אז העני בכרם, מה הוא מקבל? הוא מקבל הרבה דברים. הוא מקבל פאה.
מקבל פאה. הוא מקבל שכחה. הוא מקבל עוללות. הוא מקבל פרט. כל זה הוא מקבל. כי דיני פאה ודיני שכחה נוהגים גם בעצים. אז הוא מקבל פאה, הוא מקבל שכחה, הוא מקבל עוללות, והוא מקבל פרט. יש עוד שלא למדנו, עומר. עומר זה לא... חכה, אני אמרתי בענבים. בסדר? יופי. עכשיו, בתבואה לא גמרנו. בתבואה אנחנו למדנו פאה. למה אנחנו יודעים שכחה? אנחנו למדנו לקט. יש לנו כבר שלוש מצוות בתבואה, נכון? לקט, שלמדנו שיבולים אחד או שתיים שנופלים. ועכשיו נדבר על השכחה גם בתבואה. שכחה בתבואה. בסדר? עכשיו, האזרה. רש יוד דלת. האזרה. שעוזרנו מלקחת עומר השכחה. והוא אמרו, ושחרת עומר בשדה, לא תשוב לקחתו. שחרת? אל תחזור לקחת. וכן השכחה חובה לכל, בין בתבואה, בין באילן. וגם זה ניתק לעשה, שאם עברו לקחה, חייב להחזיר לעניים. ואומרו, יתעלה לגר ליתום ולאלמנה. וכבר נתבררו דיני מצווה זו במסכת פאה. ודע שכלל הוא אצלנו. מה הכלל? שכל מצוות לא תעשה שיש בה קיום עשה, כל מצווה לא תעשה שיש יחד איתה עשה, זה מה שהוא אומר, כלל אצלנו, שכל מצוות לא תעשה שיש בה קיום עשה, כל זמן שקיים עשה שבא, אינו לא מה אמרתי לכם קודם? שכל לא תעשה שניתק לעשה, אינו לא כן. כבר הגעתם לזה במסכת מכות? ברור. ברור שהגעתם לזה במסכת מכות. שמה, באותה מסכת לומדים את הכללים האלה. כל לא תעשה שניתק לעשה, לא לוקה. לכן, בכל המצוות האלה, מה כתב, מה אמר לנו הרמב״ם? תדע לך, שלא תעשה הזה, יש לו עשה. כדי שתדע, שאם עברת על הלא תעשה, יש לך אפשרות לתקן על ידי עשה. ואם לא יקיימנו, אבל אם יקרה מצב שהאדם נשאר עם הלא תעשה, בלי לתקן על ידי העשה, אז הוא לוקה. כגון הפאה. שאם קצרה, אם קצר את הפאה למרות שהוא היה צריך להשאיר אותה, לא יתחייב מלכות בזמן שיקצור, אלא יכול ליתנה שיבולים. כלומר, היית צריך להשאיר את הפאה בשדה. לא השארת את הפאה בשדה, קצרת את הפאה, הפכת אותה לשיבולים, את התבואה, אז עכשיו תיתן את השיבולים. וכן, אם דש את החיטים ותחנן ולשן, נותן מן העיסה שהוא מה שחייב בו מן הפאה. עכשיו אומר רמב״ם יותר מזה, אתה לא השארת את הפאה, קצרת את התבואה, לקחת את התבואה של הפאה, תחנת את החיטה, עשית מזה קמח, מזה עשית לחם, ויש לך עכשיו חלות יפות בבית, מישהו דופק אצלך בדלת, אומר הרב של הכפר, אדוני, שמעתי שלא השארת פאה לעניים? וואי, שכחתי. אין בעיה, תביא לי בבקשה חמש חלות. תן לי חמש חלות. למה? זה שיעור הפאה שהיית צריך להשאיר. כלומר, תמיד יש עוד שלב שאפשר לתקן
את הלא תעשה. אבל אם אירה שעבדו אותם החיצים לגמרי, או שנשרפו, הרי זה לא כיוון שלא קיים מעשה שבא. אבל איך יכול להיות שאדם לא יוכל לקיים את העשה? איך יכול להיות? בא אפיפון, סתם אפיפון, ושרף את כל השדה, והאדם, זה שרף לו את החיצים שהיה צריך להשאיר פאה, ואז חלס. פה אתה כבר לא יכול לתקן, כי אתה לא יכול לתת פאה משדה אחרת על השדה הזאת. הבנתם? הבנתם את העיקרון? לכן יש במסכת פאה לומדים לפעמים שאדם צריך להשאיר שתי פאות. למה? כי יכול להיות שבאמצע השדה שלו יש לו כביש שמחלק את השדה לשני חלקים. אתם יודעים שיש חקלאים שזה המצב. יש להם שדה בצד הזה של הכביש, ויש להם שדה בצד השני של הכביש. זה לא נחשב לשדה אחת. הגמרא מגדירה בדיוק מה הרוחב של הכביש. ואז זה נחשב לשתי שדות, ואתה צריך להשאיר שתי פאות. אז אם קורה שהאדם על שדה אחת, הוא היה צריך להשאיר פאה, ועכשיו הוא לא השאיר, ועכשיו שריפה, הכל נגמר, אז הוא כבר לא יכול לתקן. אם הוא לא יכול לתקן, זה כבר לאו שאי אפשר לתקן על ידי עשה, לא כן. לאו אני אתק לעשה, אינו לא כן, כי אפשר לקיים את העשה ולתקן את הלאו. אבל אם אתה כבר לא יכול לקיים את העשה, כגון אונס, שריפה, אבוד, זה הלך לאיבוד, אתה כבר לא יודע, אתה הכל התערבב, אין לך מושג איפה זה בכלל נמצא, החיטים של הפאה, אז במקרה כזה לא כ... אונס על מה? את הפאה זה לא היה אונס שהוא לא השאיר. הוא לא השאיר. זה שעכשיו הוא לא יכול לתקן, זה הוא היה צריך לקחת בחשבון. עושים לך טובה שנותנים לך אפשרות לתקן. אם זה משל למה הדבר דומה? לאדם שאומר, אחטא ויום הכיפורים יכפר. אחטא ויום הכיפורים. יום הכיפורים לא מכפר. חוץ מזה, מי אומר שתחיה עד יום הכיפורים? לא עלינו. אדם אומר, טוב, לא נורא. חוטא, אחר כך יחזור בתשובה. מי אומר שתספיק לחזור בתשובה? מי אומר? מישהו חתם לך צ'ק שאתה תוכל לחזור בתשובה? מי אמר את זה? לכן, שוב יום אחד לפני מותך. מתי זה? כל יום. כל יום. שוב יום אחד לפני מותך. בן אדם אומר, מתי זה? זה אפילו לדוד המלך הקדוש ברוך הוא לא רצה לגלות. אז מה? אל תגיד מחר אני אחזור בתשובה. מה מחר? איזה מחר? למה אתה יודע מה מחר? איזה מחר? אז זה אותו דבר. אדם עבר לא תעשה. אומר לא נורא, יש לי עשה. תזדרז. מהר תתקן. כי יכול להיות מצב שלא תוכל לתקן. ואז במקרה כזה, לא נכון שזה לאו אני אעשה. זה בתנאי שהוא יקיים את העשה. אבל אם הוא לא יקיים את העשה, כי הוא מכל מיני סיבות לא יכול לקיים את העשה, חלס. אבל בעצם, הוא השם, אנחנו מבינים. אבל שהוא השם בזמן השריפה, והוא יעשה. לא, משהו אחר. אם באה שריפה, לא עלינו, כמו שהרשעים האלה עושים בדרום, ושרפה לו את כל השדה. אני לא לקחתי, מה אתה רוצה ממני? שאני אשאיר לנעים, אני בעצמי לא לקחתי. זה לא... אם האדם לא לוקח בעצמו, מה שהתורה אומרת זה תשאיר, אבל אם אתה בעצמך בא, זה לא נורא, הם רק משחקים באפיפונים, זה רק משחק. בינתיים, לא יודע, שמעתי כמות אדירה. אתם יודעים כמה שנים זה לקח כשגידלו את כל הדברים האלה? אמרו שזה שטח של העיר בת ים. זה
של של העיר בת ים שנשרף. של העיר בת ים. כל השטח של העיר בת ים כבר נגמר. עכשיו תבינו, זה נזקים אדירים, החקלאים. הם עבדו, היו חלוצים, הלכו לדרום, הלכו לנגב. בבן גוריון אמר, תרדו, תעשו חקלאות, הכל בום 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 בום. זה רק עפיפונים, לא נורא. הרב, הוא צריך להשאיר שיבולים, אחד או שתיים. לקט אתה מתכוון. כן, נגיד. ואם הוא לא עושה, הוא לוקה, לא יודע, 40 מכות. זה לא קצת פרופורציונלי, בלתי פרופורציונלי? לא, כי האיסור, הבעיה זה לא... ואם אדם בשבת מדליק גפרור, גפרור אחד, אתה יודע מה זה גפרור? זה כלום. כמה זה שניות זה נשאר, נכון? חייב מיטה. על גפרור חייב מיטה. אלא לא על כמות העבירה, אלא על מהות העבירה. מה שקובע זה לא כמות העבירה. לא כמות העבירה. אדם מדליק גפרור בשבת, חייב מיטה. על גפרור אתה הורג אותו? כן, על גפרור הורג אותו. יש בתורה סיפור על מי שיצא ללקט עצים בשבת. מה? על מי שליקט, אוסף את העצים בשבת. זה אחד מלמד עצמי נכון. בסדר, מה, כמה עצים הוא לקח? מה הוא לקח? חייב מיטה, אכלו אותו, רגמו אותו כל העדה. על מה? לא, העונש הוא לא לפי כמות העבירה, אלא לפי מהות העבירה. והקדוש ברוך הוא יודע. מה יכול להיות שמבחינה כמותית, מבחינה כמותית, אדם נכשל בעריות, כמה זמן להיכשל בעריות? כמה זמן זה לוקח? 5 דקות? פחות. פחות. איסור ייחוד. כמה זמן? כלום. אז תגיד, מה, בן אדם 5 דקות אתה הורג אותו, חייב מיטה, חייב קראת, הכל. כלום. זה לא קשור. העונש הוא לא לפי כמות העבירה. העונש הוא לפי המהות, חומרת העבירה. לכן, כמו שיהודה אומר, שיבולת אחת או שתיים. שיבולת אחת או שתיים? לוקה. שהוא לקח את העבר על האיסור, לא תלקט. כן, ודאי זה חמור מאוד. כי אתה יודע, אולי לעני, הרי ממה הייתה חיה רות ונעמי? מזה. תאר לעצמך, אחד קמצן, הוא אומר לפועלים שלו בשדה, אל תשאירו כלום. ועניים באים, אין להם מה לאכול. מתים. מתים. עד היום בעולם יש אנשים שמתים מרעב, עד היום. אתה אומר, היום בני אדם מתים מרעב, ובכל העולם זורקים אוכל, כל הפחים מלאים אוכל, וכבר לא יודעים מה לעשות. כמות האוכל שזורקים, זה... אני שמעתי פעם את המספר, אני לא רציתי להאמין, אבל זה בדוק. זה כמות של אוכל, ויש אנשים בעולם מתים מרעב. כלומר, ממה אתה מת? מזה שמה לאכול. גם בארץ אגב זה קרה. בתקופת הטורקים, כשהייתה מלחמה במלחמת העולם הראשונה, בתקופת הטורקים פה בארץ, אנשים מתו מרעב. הרב אריה לוי. שני בנים מתו לו מרעב. אין מה לאכול. התינוק מת, אין מה לאכול. אתה יודע על מה הם מדברים? אז אדם, אתה אומר, מה זה שיבולת אחת או שתיים? שיבולת אחת או שתיים, אתה יודע מה הבן אדם הזה? שיבולת אחת או שתיים, בלי זה הוא מת. אין לו מה לאכול. אם כן, אבל אם הרע שעבדו אותן החיטים לגמרי, או שנשרפו, הרי זה אוקיי. כיוון שלא קיים, עשה שבא. כל שכן אם ביטלו בידו, כגון שאכל כל אותן החיטים. מתי עוד מקרה שאדם לא יכול לקיים את העזה? מתי עוד מקרה? הוא אכל את כל החיטים. הוא אכל את כל החיטים של השכחה. אז מה עכשיו? אין, הוא לא יכול לתת מבשדה אחרת.
ואל תחשוב שאומרם במסכת מכות, הנה הגענו, אנו אין לנו אלא זאת ועוד אחרת, ונתקיים שאותה אחרת היא הפאה, שמשמע שלא ידין זה אלא בפאה בלבד. לא, אלא עניין אחרת רצונו לומר, הפאה וכל מה שדינו כדין הפאה, אם לא יקיים את העשה, יהיה חייב על הלא תעשה. ככה למדתם במסכת מכות. מי שלומד מסכת מכות, מי שלא לומד, כדאי שיזהר. לפי שהפרט, פרט אמרנו מה זה? כל גרגיר ענבים שנופל, והלקט, כלומר בענבים קוראים לזה פרט, ובתבועה קוראים לזה לקט, והשכחה והעוללות, כל אחד מהם הוא לב שיש בו מעשה, ואפשר בו מה שאפשר בפה, מעניין קיימו ולא קיימו, או ביטלו ולא ביטלו. כלומר זה אותו דין שווה בכל המצוות שלמדנו עד עכשיו, אומר הרמב״ם, זה דין שווה. תקיים את העשה, לא קיימת עברת לא תעשה, עברת לא תעשה, אתה יכול לתקן על ידי העשה. לפי שהכתוב שממנו למדו לפאה שיש בה קיום עשה, הוא אמרו יתעלה לעני ולגר תעזוב אותם, וזה נאמר בפאה ובלקט ובפרט ובעוללות. מהפסוק הזה למדת שאם לא קיימת את המצווה ועברת לא תעשה, עכשיו תקיים את המצווה, לעני ולגר תעזוב אותם. אמר לא תחלה פאת שדך, ולקט כסך לא תלקט, וכרמך לא תעולל, ופרט כרמך לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם. ואמר עוד באומר השכחה, לא תשוב לקחתו. לגבי השכחה, אומר השכחה, לגר ליתום ולאמנה יהיה. כלומר, אל תחזור, אל תשוב, אל תיקח את השכחה. לקחת, תעזוב אותם, תשאיר את זה חזרה, תתקן. וכיוון שמצאנו לשון הגמרא שהפאה היא לאו שניתק לעשה, ולמדו על עשה שבא ממה שאמר לעני, על העשה שבא לעני ולגר תעזוב אותם, משמע שכל אלו 5,000 לאו שניתק לעשה. כל 5 הדברים שאמרנו, לקט שכחה פאה, לקט שכחה פאה, פרט ו... לקט, שכחה, פאה, פרט ועוללות. וכל זמן שקיים עשה שבא, אינו לוקה. כמו שזכרנו. והיא נבצר ממנו קיום מעשה שבא, ואם אדם לא יכול לקיים את העשה שבא, לוקה. וכל זמן שאפשר לו לקיימו, אף על פי שלא קיימו אתה, אינו לוקה. למה? כי כל זמן שאתה יכול לקיים, גם אם אתה לא מקיים, אתה לא לוקה. למה? כי אני יכול לקיים. אלא נצווהו לקיימו בלבד, עד שנדע שכבר אי אפשר. מתי אנחנו נתפוס אותו כדי להניש אותו? כשאנחנו כבר יודעים שהוא לא יכול לקיים את העשה. באותו רגע שנדע שהוא כבר לא יכול לקיים את העשה, אז אנחנו תופסים אותו ומאנישים אותו על הלאו. ושעבר עליו ולא נשארה שום אפשרות לקיום הזה שבו, אז הוא לוקה, אז לוקה. ודי עניין זה, ואבינה הוא... כן, אני שומע. אפשר להשוות בין הדין של הפאה והדין של התחומה. יש חיוב גם פה, פה וכשם. התחומה זה חיוב, והפאה זה חיוב, ככה, אל תשכח ל... כן, לא, אבל זה מאוד שונה, כי הפאה זה לעניים, התרומה זה לכהן. הפאה אין בה קדושה. התרומה יש בה קדושה. פאה, כל אדם יכול לאכול. תרומה, רק כהן טהור יכול לאכול כשהכהן טהור והתרומה טהורה.